אני אספר לכם סיפור על בעצם בואש שדפק אצלי בדלת בלילה. מה גיליתי? שהוא רוצה להתארח אצלי ב3:30 לפנות בוקר. אמרתי לו, אתה אצלי להתארח, עזוב אותך, לך לישון. הוא התחיל לצחוק עליי, אמר לי, מה זאת המצנפת הזאת? אמרתי לו, סורי מחיבי, אני אין משקול מה שליבי ואותי חפץ, אף בועז לא יגיד לי איך להתנהג. אמרתי לו, אתה אצלי להתארח, עזוב אותך, לך לישון. הוא התחיל לצחוק עליי, אמר לי, מה זאת המצנפת הזאת? אמרתי לו, סורי מחיבי, אני אין משקול מה שליבי ואותי חפץ, אף בועז לא יגיד לי איך להתנהג. אספר לכם סיפור על בעצם בואש שדפק אצלי בדלת בלילה. מה גיליתי? שהוא רוצה להתארח אצלי ב3:30 לפנות בוקר. אני אספר לכם סיפור על בעצם בואש שדפק אצלי בדלת בלילה. מה גיליתי? שהוא רוצה להתארח אצלי ב3:30 לפנות בוקר. אמרתי לו, אתה אצלי להתארח, עזוב אותך, לך לישון. הוא התחיל לצחוק עליי, אמר לי, מה זאת המצנפת הזאת? אמרתי לו, סורי מחיבי, אני אין משקול מה שליבי ואותי חפץ, אף בועז לא יגיד לי איך להתנהג. אמרתי לו, אתה אצלי להתארח, עזוב אותך, לך לישון. הוא התחיל לצחוק עליי, אמר לי, מה זאת המצנפת הזאת? אמרתי לו, סורי מחיבי, אני אין משקול מה שליבי ואותי חפץ, אף בועז לא יגיד לי איך להתנהג.